בנות ישראל, אתה תשלם על הכל, שמע בנות ישראל. שמע, צ'לסי, שמע בנות ישראל. שמע, בכל העולם, כל הערבים לא עושים מה שפה עושים. את המון תלו על עץ גבוה. יותר גרועים מהערבים. את המון תלו על עץ גבוה. בכל הערבים לא עושים לבנות מה שפה במדינה. הערבים לא עושים לבנות מה שעושים פה במדינה. הערבים לא עושים לבנות מה שעושים פה. ערבים לא עושים לבנות מה שעושים פה למדינה. אמן, אמן, אמן. ושכל המדינה כבר... שמעת לבנות ישראל, שמעת לבנות ישראל. בכל העולם לא עושים שמעת מה שעושים לכל אמת. התעללות על בנות ישראל. התעללות על בנות ישראל. התעללות על בנות ישראל. Thank you.